ערב טוב, וכאן הפטריוטים איתי, והפעם אני מרגישה כמו מלכת הדבורים, כי אני מוקפת בזכרים גברים מכל סוג ומין. בואו נתחיל עם צבי סוכות, עם איתמר פליישמן, עם ברל קרומבי, ועם אלעד וולף. ועם מה נתחיל? עם סגר רביעי בדרך, או הקורונה מאחורינו בדרך, או נתניהו שוב נתן הופעה, אני כבר לא יודעת אם בפוקס או במקום אחר. בואו נראה. We're the first country in the world to emerge from corona. With this green passport, you can go to restaurants, you can go to theaters, you can go to movies, sports events. I mean, this is it. We're coming out. Look, I don't think we're coming out completely. We're going to have to wear masks for some time. Right. But אלעד, אתה שמאלני. נכון. נו, אז תגיד תודה לביבי, בבקשה, ואיזה יופי הוא דיבר. אבל אני שמאלני, אבל אני בעד להתחסן. נו. להתחסן זה חשוב, חיסונים זה חשוב, ואני מקווה שהקורונה באמת יהיה מאחורינו. איפה הקטע שאתה אומר תודה לביבי שהקורונה מאחורינו ושישראל יצאה מהקורונה? אני חושב ש... ואני אגב אמרתי את זה, ואני גם אגיד את זה. אני חושב שהביקורת נגד נתניהו מצד השמאל על נושא החיסונים מזיקה לשמאל. כי הוא יוצא במידה מסוימת קנטרני, וזה דבר לא נכון, אגב, גם אידיאולוגית, אבל בעיקר אסטרטגית. אפשר להגיד, עבודה יפה, ובואו נתקדם הלאה. אתה יודע מה קרה פה? מה שקרה פה זה שיש כלל, לא כתוב, ותמיד בכל מלחמה כולנו יודעים שאין קואליציה ואין אופוזיציה. במלחמות יש התגייסות לאומית, וראינו את זה פה בכל מלחמות ישראל. אנחנו פה נמצאים שנה במלחמה. האירוע הזה זה אירוע של מלחמה. נכון שלא מול אויב, אבל מול נגיף אכזרי. מותר גם לבקר. והשמאל פה, לא, השמאל, תראה, במלחמת לבנון השנייה, נתניהו הלך והגן על אולמרט בכל העולם, בראיונות, כן, בבי-בי-סי ובכל העולם הגן על אולמרט, ואחרי זה גם כן אמרת את הביקורת שלו בפנים. השמאל התנהג פה בצורה חסרת אחריות בכל המלחמה הזאת, וגם עכשיו בנושא של החיסונים. לא, זה אני אומר, צריך להפריד והביקורת צריכה להיות עניינית. בגלל פוזיציה פוגע במלחמה. כן, רגע שנייה, צבי סוכות. מלחמה שנערכת למעלה משנה, יש לה נפגעים וקורים דברים. יש בה נפגעים. צריך לתת את הדעת, סליחה, צד שמאל, אני מבקשת. צד אותי בצד שמאל, אני לא מבין. צד שמאל של השולחן. יש כאן משהו מדהים שאנשים לא מספיק שמים לב אליו בהיבט הזה של החיסונים, וזה זה שנתניהו מדבר לדעת הקהל האמריקאית, כי בסופו של דבר המנוף היחיד שיש לו היום מול הממשל הנוכחי זה דעת הקהל בארצות הברית. וכשהוא מגיע ואומר להם, חבר'ה, שימו לב, בישראל החיסונים מחכים לאנשים, ואצלכם אתם מחכים לחיסונים, זה בסוף גם הקיצה לממשל שם, וזה משהו שבסופו של דבר משרת אותנו, וזה עוד משהו שהמלך עושה, ותודה גם על זה. כן, איתם... מי המלך? כן. איתמר, אני אמרתי, כאילו, מה אתה אומר שהקורונה מאחורינו? זה נשמע לי קצת שהוא הולך לנכס את זה. קצת דאגתי, האמת, לא? כן, זה הדבר הראשון שעלה לי לראש. היה לפני איזה כמה חודשים, שזה היה פעם ראשונה שסיכמו, אני חושב, הם אמרו שנה שלמה או שלוש שנים בלי הרוג מטרור, ויום אחרי זה... באותו יום, הוא העלה פה בבוקר, ובאותו יום נרצח שי יום חיון. גם כולנו זוכרים את הצול לבלות, ומה קרה יום אחרי זה. לא, זה רק שמאלנים זוכרים את הצול לבלות. אנחנו זוכרים את יפעת שאשא ביטון, אימא, לא היו 600 חולים. לא, אבל לכן אני מציע באמת לא לנכס. לא, זה לא רק לא לנכס. הקורונה הזאת היא גם בניצחונות וגם בהפסדים. צריך קצת... לגלות טיפה צניעות, כי אנחנו לא יודעים מה מכין לנו כל הסיטואציה המוזרה הזאת, אבל אני באמת אומר לכם, אני באמת מתרגש. בצדק. המחשבה שפה הולכים לפתוח את המסעדות, שנוכל לצאת החוצה, כאילו מבחינתי, אז בי עכשיו ברור, ביבי והחיסונים, אני טוב שם לגמרי, בלעדיו זה לא היה קורה בעיניי, אבל כאילו, בלי קשר לזה, זה שאנחנו עומדים, ואני מסוגל לבכות שאני מדבר על הדבר הזה, באמת פשוט מדהים, וזה לא, אני לא אומר את זה סתם, כי כל המבצע החיסונים הזה, לדעתי, שאתה היפה ביותר של מדינת ישראל, לא היה לנו עסק כזה, מאז קום המדינה כנראה. כן, זה מאוד יפה. אני כן רוצה להגיד משהו בהקשר הזה, זה שאתה יפה של מדינת ישראל, וזה נכון, וקופת החולים, ומערכת הבריאות שלא קורסת, מסתבר, אבל גם כן פה רואים את האופי הישראלי, וזו עוד נקודה מאוד מאוד חשובה, כי שנה שלמה משווים אותנו לנורווגיה, ולשוויץ, ולניו זילנד, וכל מיני מקומות, ואנשים אומרים, תשמעו, יש את האופי הישראלי, תראו, יש לנו פה חיסונים, שזה ממש מן מן השמיים, ובגלל האופי הישראלי הזה, אנשים לא הולכים להתחסן, אבל זה גם, לא נכון. וזה גם משהו, הרבה אנשים שלא הלכו להתחסן. יש מקומות שהולכים להתחסן בשיעורים מאוד גבוהים, יש מקומות, נכון. זה לא נכון. ועדיין, האחוז של האנשים שלא הולכים להתחסן, שבגללם אנחנו עדיין לא פתוחים פה לגמרי, זה אנשים בגלל האופי הישראלי, שאנחנו רואים אותו עדיין... אבל זה לא נכון.
בקבוצות של בני 60 פלוס, יש שיעור ההתחסנות שם הוא למעלה. לא, מה צריך? היעד היה 5 מיליון עד פסח, פחות או יותר. אנחנו ב-4-800 מנה ראשונה, נעבור את 4 מיליון עוד שבועיים. ואני עדיין עומד ומתבונן, ואומר, איך יכול להיות? בכל משפחה יש לך את הדוד המופרע הזה, שהוא כאילו עורף לכולם. מנכ״ל פייזר אלברט בורלא לא יגיע לישראל בשבוע הבא, וזאת אף שהביקור כבר בשלבי התכנון הסופיים. בפייזר לא מציינים את הסיבה לביטול הביקור, אך הערכות הן כי העניין קשור לטענת פעילי שמאל כי לביקור יהיו היבטים פוליטיים. כאשר צילומים מסיורים משותפים עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, היו יכולים להיתפס כתעמולת בחירות. אני לא רוצה לחזור על עצמי, אבל אלעד, למה השמאלנים כאלה מאפנים? אבל שנייה, יש פה שני דברים. בוא נחלק את התשובה לשניים. אוקיי. דבר ראשון, אמרתי את זה בסבב הקודם, אני אומר את זה שוב, ההחלטה, אפילו אני שם אידיאולוגיה בצד, ואת החשיבות וזה, אסטרטגיה נטו, ההחלטה של השמאל להתנכר לנושא החיסונים, או לצורך בפייזר בישראל וזה, היא טעות. קשה, גם פול, לא רק אידיאולוגית, גם אסטרטגית, כי זה הופך את המחנה הזה להיות קנטרני וזה רע. וזה דבר לא נכון, ומי שעשה את זה... זה מבטא את הקנטרנות והרוע. יש עניין של תדמית. זה דבר... איתמר, תזכיר לו רגע, תזכיר לו איך הם הצליחו גם לקלקל את המתן חיסונים למדינות תמורת... למדינות אחר, תרפדו את זה. תרפדו. סוריה, מה אתם בלי תרפו? בשביל מה אנחנו יהודים? באמת, אם לא בשביל לקום בתור ולקמבל... לא, וללכת סדר עם איזה מדינה, תוקח קצת חיסונים, תעזור לנו. תהיו יהודים טובים. קודם כל, כדי שישראל תדאג לכל מי שנמצא בשטחה ותחת אחריותה בנושא החיסונים. היא עושה את זה. זה גם כולל את הרשות הפלסטינית. מתחילים, את היום התחלנו לחסן פלסטיני. התחלנו, יפה, אבל קודם כל נוודא שיש את זה, ואחרי... ולא זה על חשבון זה. איך זה קשור? אתה יודע שזה לא קשור. יש כמות... צבי סוכות, צבי סוכות. לא, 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 לא. חיסונים לתת לסוריה, שיש לזה השלכה אסטרטגית. לא, אבל לסוריה נתנו להם פספורטים. אף אחד בעולם לא טען את הטענות שאתה טוען עכשיו. יש נחס כזה על הדבר הזה שהם ישראל יכולים להרוויח עוד דברים במקומות אחרים, כן. וזה מעצבן אתכם, זה מפריע לכם, וגם מפריע למנדלבליט משום מה, כי הוא עשר את זה, וזה זה חרפה. אין דרך אחרת להבין את זה. כי מי החשב הכללי בסוף... של משרד הבריאות לא אישר את לא זה? לא יודע, אני לא, שואלת בסוף... שנתניהו אומר שאנחנו נצטרך עוד חצי שנה שוב תהיה מאגר חיסוני. ויש לנו! בסופו של דבר שטובים אותנו בהאג, את יאיר גולן יכניסו, יעצרו שהוא יגיע ללונדון, וגם הוא ידפק מזה שיהיה כל מיני מדינות שעכשיו לא יקבלו את החיסונים, אבל את מי זה מעניין? בקיצור, אבל החלק השני זה שעוד לא ברורה הסיבה, כן? אז גם לפני שאנחנו אומרים בגלל המכתב של השמאל וכו'. אני לא בטוח שמנכ״ל פייזר, בגלל מכתב של איזה עמותת שמאל, אני לא יודע. שמעת את גנץ מסביר למה היית צריך לצלחת את זה? אבל אני מציע לחכות להסבר של מנכ״ל פייזר. אמרתי, את הביקורת שיש לי על הפנייה אמרתי, אבל גם מבחינת השיפוט, בואו נחכה שמנכ״ל פייזר יסביר למה הוא לא הגיע. אני קודם כל שמח שאתה לא מדבר פה מפוזיציה ואתה אומר את זה, ואני אומר, זה חלק מכל חוסר האחריות של השמאל, איך שהוא התנהל פה בשנה האחרונה, זה ההפגנות בבלפור שהפכו תירוץ לכל הפרת קורונה בשנה האחרונה, זה באמת התנהלות מבישה של גנץ בממשלה, לא, זה לא נושא אחר. אגב, זה נושא שיש פה מלחמה, ובגלל פוזיציה מתו פה אנשים, אתה מסכים איתי, שבגלל פוזיציה מתו פה אנשים, אני חושב שבגלל שהקורונה וכולנו רואים את זה, כולנו רואים את זה, הקורונה נועלה, גם בגלל חרדים בטישים בערך, הקורונה נועלה באופן פוליטי, מכל הכיוונים, מכל הצדדים, העובדה שגנץ ניסה או לא ניסה למנוע סגר כדי להרוויח נקודות בבחירות היא רעה, העובדה שנתניהו עשה איפה ואיפה בכל מיני מקומות היא רעה, הקורונה נועלה עשה איפה ואיפה. העובדה שהוא לא עשה סגר כשהוא לא חיסן את העזתים, הוא חיסן יהודים קודם. לא, זה קודם כל צריך לחסן את כל זה, ויש לנו מספיק חיסונים. עזוב, היסטוריונים עוד 50 שנה אלה יגידו, יכתבו מחקרים וכולם ידברו על דבר אחד, על ההפגנות בבלפור של השמאל, מדינה במחאה, כל ערב ערב הבן אדם פותח את ערוץ 2 וערוץ 13 וערוץ 12 וערוץ 13, והוא רואה שם המונים מתקהלים בבלפור. וברל, אתה יודע מה קורה כשבן אדם עובר, נמאס לו מכל הדברים האלה, עובר לערוץ 20, הוא מקבל אותי שאומרת שצריך לעבור לפרסומות. קטסטרופה. כאילו, אין לאן ללכת. לא יאמן. צבי סוכות. נכון, אתה דוס, יש לך כזה כיפה וזה, ואתה גר באיזה מאחז, אז אתה בטוח... תסביר לי את עניין הנס הגדול שקורה למישהו שנמצא בשירות המדינה והוא בתפקיד בכיר, אבל לא בכיר מספיק, ואז
כשהוא פורש, ונגיד הוא נהיה רק סגן ראש המוסד, אבל הוא לא נהיה ראש המוסד, ואז פתאום התברר שביבי ניהל את הקורונה ממש רע מאוד, והכל בלגן, כאילו, איך זה קורה? תסביר לי את ההתערבות האלוקית בדבר הזה. תקשיבי, זה מדהים, זה פשוט אחד אחרי השני, כל הבכירים האלה שלא נבחרים, יוצאים לכותרת ראשית בידיעות אחרונות, אבל מה שמדהים בתפקיד הזה, שזה אחד האנשים שניהל, אולי במקום הכי רגיש במדינת ישראל, ועם ישראל מי יודע לכמה שנים. והכי בחירת, אם הכל היה כזה נורא וכזה גרוע, איך לא שמת את המפתחות ויצאת ואמרת, פתחת את השער בידיעות? הרי ברור שאם היית יוצא ואומר בידיעות כשאתה בתפקיד, ולפני שהיית עושה משהו אחר, זה היה פועל הרבה יותר. ואיראנים כנראה גם קוראים בידיעות. זה לא תפקיד זוטר, זה לא כל זוטרי העולם. לא זוטרי, אם הבן אדם הזה היה יוצא לידיעות אחרונות, לפני חודשיים, לפני שלושה חודשים, מתי ש... באותו בתפקיד? בדיוק, אם הוא היה יוצא באותו בתפקיד, הוא אומר, חבר'ה, ביבי הרס את הכל עם איראן. הביקורת שלו הייתה נשמעת הרבה יותר טוב. באותם בתפקיד לא יצאו לידיעות אחרונות, באותם בתפקיד. אם הוא חושב שנתניהו... אם יש להם בעיה, אולי שתקרו, ואז יצאו. אם הוא חושב שראש הממשלה מחבל... יש לנו ראש מוסד שהלך להלשין לאמריקאים בשושו על זה של ישראל, שיעשה את המפתחות. אם הוא חושב שראש הממשלה מחבל במאמצים של עם ישראל מול איראן, ואנחנו באיום קיומי מאיראן, זה מה שהוא אמר. קראת את ידיעות הבוקר, זה מה שהוא טען. הוא טען שראש הממשלה מחבל במאמצים, והוא בן אדם שיכול להגיד את זה. ואם הוא שם את המפתחות, אבל שישים את המפתחות ויגיד את זה. שיהיה אמיץ, לא יום אחרי שהוא עולה. באדם שנמצא בתפקיד מקצועי, תפקידו לעשות את התפקיד שלו הכי מקצועי. לא נכון, אם תפקידו, אם הוא רואה. באדם שמסיים את התפקיד, אומר מה... אלא, אם אתה... איתה אמר, לאיזה ארגון הוא ילך אחרי הרעיון? כאילו, למפקדים למען ביטחון ישראל, למכון הישראלי דמוקרטיה, לאן? פנסיונרים למען, אני לא מכיר אותו, פנסיונרים למען השמאל. אני מקווה מאוד בשבילו שהוא ילך אחרי כל... אני בטוח שהוא עשה הרבה מאוד שנים בשירות המדינה, וסיכן את החיים שלו וכולי וכולי, ואני מקווה בשבילו שילמד מהלקח של האחרים, וילך לשבת עם המשפחה שלו. אני חושד שבגלל החיבוק שהוא מקבל עכשיו, אנחנו עלולים להתקל פה בשכפול של רם בן ברק, שהיה טוב לכולם אם היה נשאר בצללים. בואו נגיד ככה. אבל, בהקשר למה שאתה אמרת, באמת, החיה הכי נדירה בטבע, זה איש ביטחון ישראלי שמעיז להתפתח. אני לא ראיתי אחד, תן לי דוגמה אחת, לאחד שהיה מספיק אמיץ, להניח את המפתחות ולהגיד, וואו, מצב כל כך קשה, שאני, בתור אמירה אפילו, אני מניח את המפתחות. והסיבה היא כי הם לא באמת חושבים את הדברים האלה. אוקיי, הם לא באמת חושבים את זה, חלקם פגועים. אולי הם לא חושבים, אולי הם חושבים את הדברים האלה. דבר, אני חושב, אני חושב... רגע, חכו שנייה, תראו. שמאל תוק, הכל טוב ויפה. העניין הוא שיש לנו סקרים חדשים ומסעירים, שאני חושבת שכל אחד ימצא בסקרים האלה משהו כלבבו. בואו נראה. ואני אומר לך בצורה ברורה מאוד, ראש הממשלה הבא יהיה אחד משניים, או בנימין נתניהו, או יאיר לפיד. גדעון סער עשה את הבחירה שלו, הוא אמר אני עם לפיד. מי שמצביע לגדעון סער, מצביע ללפיד, מצביע לממשלת שמאל. נפתלי בנט מסתיר מהציבור את הבחירה שלו. אבל עצם העובדה שהוא לא אומר, אני אלך עם נתניהו, עצם העובדה שהוא חתם הסכם עודפים עם גדעון סער, את יודעת, הצבעה לבנט זה בסוף יכול להיות פעמיים כל הסכם. כן, עכשיו בואו נראה סקרים ברלה. תהיה איתי רגע. לא, סקר ראשון של דיירקט פולס, ששם לליכוד יש 29 מדעתים, יש עתיד 18. עשיתי פה חישוב של גוש הימין כולל בנט 62 מדעתים. שואל מאמין. חיוך גדול. רגע, אני חושב שהדבר הדרמטי שם זה הירידה של סער למפלגה הרביעית בגודלה. ירידה, הוא רק בקע מביצתו, זה שהוא מפלגה הרביעית בגודלה. וסקר שני, שאולי ילעד יאהב אותו יותר, זה אותו דבר, ישראל ביתנו 9-8, רשימה משותפת. וסקר נוסף, שבו... של כאן 11. של כאן 11. שבו, בשני הסקרים אגב, מרץ לא עוברת את אחוז החסימה. מזל טוב, ברכות. אושר באולפן. ברכות, ברכות. זה יום שמח. פליישי, מה עמדתך בקשר לסקרים האלה? שיש עוד המון, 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 המון זמן, ובסוף השאלה כאן מעבר. אני לא פרשן, לא יודע לנתח פוליטית. בסוף השאלה כאן זה אם מרץ תעבור או לא, ואם בן גביר וסמוטריץ' יעברו או לא. והשאלה השנייה זה לדעתי אחרי את הבחירות בסוף. מבחינת הקורונה, איך אנחנו מגיעים לקלפי? אם אנחנו נגיע במצב שהתחלואה גבוהה, ואנשים כבר יודעים שאין ליל סדר עם המשפחות שלהם, זה אחרי כל החיסונים, נתניהו לא יהיה ראש ממשלה. אם נגיע באמת במצב שהמשק פתוח, כמו שמתחילים עכשיו, בעיקר שאנחנו יודעים שעוד שלושה ימים, זה שלושה ימים אחרי הבחירות, אני חושב, ליל הסדר עם המשפחה,
נתניהו ימשיך בבלפור, גם אם לא יהיה לו 61, לפחות לתקופה הקרובה. אני אגב חושב שהשאלה היא שונה, במחילה מכבודך. לא, לא. קורונה זה חשוב מאוד. קורונה זה חשוב מאוד, וביבי בנה כבר את האסטרטגיה שלו על הקורונה. אני חושב שיש פה שתי שאלות. א', האימור שלי שמרץ לא יעברו ושסמוטריץ' יעבור, בגלל שאין לה חרדלים ולימין הקיצוני לאיפה ללכת, בשונה מפעמים קודמות שהם התמודדו בקונסטלציה כזאת, הפעם אין אלטרנטיבה אחרת. אתה יודע שיש דיבור שחרדים יעבירו את הקולות לסמוטריץ'? המון חרדים, מאנשי מרץ ילכו למירב מיכאלי. אגב, הייתה לי איזה כותבת תוכן בבחירות קודמות, לא זוכר שעבדה אצלי, כל הזמן אמרה לי שמתלבט בין חדש לבין מרץ, אז בקונסטלציה של המחנה הציוני. בזמן אני שואל אותה יום אחרי, נו מה הצבעת? כחול לבן. חשבתי שאתה בא להגיד ביבי. לא, עד כדי כך, לא משנה, אני אומר, בסוף, העדיקות של השמאל זה לא כמו התארנות של הימין. הם הצביעו עבודה וכיף ויתנו למרץ להתרסק תחת לאחוז החסימה. לא, מה שאתה אומר פה לא. אבל אני חושב שהשאלה המרכזית היא בסופו של דבר זה נפתלי בנט. ונפתלי בנט הוא היום, הוא המפלגה היחידה שמעבירה קולות מצד לצד, ולכן גם כן טוב לו, הקמפיין הזה של הליכוד שהולך לו על הראש עושה לו טוב, כי אנשים שמתלבטים, אולי בכל זאת בנט הוא איזה ימני מסוכן, שילך ברגע האחרון עם ביבי, בא נתניהו ובא יריב לוין. שמאלני אחד לא יצביע בנט. זה אומר, לא, לא שמאלני, אבל הרבה, יש עדיין חיה כזאת שנקראת אנשי מרכז. מתלבטים אנשים שלא מעניין אותם. אף פעם לא היו, אף פעם לא היו. אנשים בפוליטיקה. רגע, אלעד, אני אתן לך לדבר. שני מנדטים שהוא יעביר מצד לצד, יעשה את העבודה. אז בוא נראה היום ניצן הורוביץ, שהוא יו"ר מרץ, מילא שהוא שולח לי מלא לי המון אס-אמסים היום, הוא גם הוציא סרטון גוואלד. בוא נראה. יאללה. אני מוצף עכשיו במאות פניות, וואטסאפים, טלפונים. אלפי אנשים מתגייסים עכשיו ברשתות למען מרץ ולמען הערכים של השמאל. שואלים אותי איך אפשר להתנדב ואיך אפשר לתרום למרץ. אנחנו מרגישים את זה בשטח. גרעין התומכים של מרץ מתעורר ויוצא למאבק למען הערכים שלנו. אני אמרתי קמפיין גוואלד בדרך הכי חיובית שיש, לפעמים צריך לעשות את זה. יש איזה רעיון שאם הוא יתפטר, שהוא לא כך פופולרי, ניצן הורוביץ, ושאם ייתן לזנדברג להוביל את הרשימה, לאסתר זנדברג, אז... תמר זנדברג. אסתר זנדברג, אמא שלה, אז אני מכירה שתיהן, אז שלמרץ יש סיכוי. קודם כל, אני הייתי דובר מרץ בתקופה של תמר, אז כמובן שאני בעדה ותומך בה. אני, א', לא הייתי ממליץ לה בשלב הזה, ואני לא חושב שטלטלה כזאת היא הדבר הכי נכון שיש כרגע, כי אני חושב שזה משדר אמון במותג, ואמון במותג חשוב. אבל תראי, מרץ, בסופו של דבר, יש סיבה שהגבל שלה עובד. מרץ היא דמות די יחידה בנוף הפוליטי המאוד מאוד שמאלי. נכון, יש טרנדים ויש מיכאלי ויש זה, אבל בסופו של דבר, כשמרץ נמצאת מתחת לאחוז החסימה, יש לה קהל של הסיבה לחזור אליה. אני חושב שאם מרץ תדע להדגיש את הייחודיות שלה, ולא תשחק לדוגמה בעולמות הרבנות וליברמן, וכולי, שבאמת האג'נדה הזו תפוסה, אלא תחזור למקום שבו הקול של הייחודי. אז יש סיכוי שהקהל שלה יחזור להציל אותה. בסופו של דבר, למרץ יש בייס, נכון, הוא מקובץ, הוא קטן, אפשר לבקר, אני מבקר את הקמפיין שלה בכל מקום, אני חושב שמרץ צריכה להסתכל על עצמה בקמפיין הזה, ובכל זאת, יש למרץ הצדקה קיומית, ואני מקווה שהיא תישאר. צבי סוכות, גם הציונות הדתית עם המפלגות האלה של איך תדע אם יעברו את אחוז החסימה. סליחה אם אני כזה הלכתי סטריאוטיפית. לא, הכל טוב, הייתי פה מהמנכ״ל של איתמר, אז הכל בסדר. קודם כל, אני חושב שיש לנו נס גדול שבפעם הזו יש לנו שלושה מפלגות בשמאל שהם על הגבול, שזה גנץ ורעם ומרץ, ואנחנו, ובימין יש רק אחת כזו, אז אנחנו עובדים בכל הכוח, והיא על החמש. ככה ש... יכול להיות מצב שאנחנו נגיע לבחירות, וכל הסיפורים האלה של קורונה וכל הוויכוחים הגדולים, הכל התמוטט כמו שקרה לנו בימין בעבר, שהיו מפלגות שלא עברו, וזה יקרה פעם בשמאל. זה היה אתם שלא עברו, היו מפלגות. יותר מדי פעמים, אבל... דוג ישמי ברכה ואשלגים בערים, בפרל של שמחה דיינו. Ha ha ha!
הם שרים גם שמור נעלינו כמו ילדים, שרו את זה גם כן לביבי, והוסיפו אפילו בית בשיר, שנכתב במקור לאלוקים, הוסיפו עוד בית לביבי. כל דבר כזה מחזק את התיאוריה שלי, שהממשלה, באיזשהו שלב, אני חושב, מעריך שזה היה בין 2015-2016, התחילה להזרים אסיד למים שלה. כי מה שקורה בישראל, אין שום הסבר אחר. אבל עכשיו רגע, מערכות הבחירות החוזרות. תראי, אני מעריץ את ביבי, באמת, אני לא מצביע לו. אבל אני מעריץ אותו באמת, הוא עילוי בעיניי, דמות בקנה מידת תנכי וכו' וכו' וכו', אבל בשר ודם, מלך יש רק אחד, כל אחד שיבחר מה, אבל זה לא ביבי. אוקיי, אתה מתכוון כל אחד שיבחר מה, או ביבי או אלוקים. אולי הוא השליח של המלך, אולי הוא השליח של ההיסטוריה לעם היהודי, אבל זה קצת גבולי, אבל כל המדינה גבולית, את יודעת מה סבבה. בדיוק, אני רוצה לומר, האייטם הזה יכול להיות שמצוחקים, כאילו זה, אבל אנחנו נמנף את הצבי שנקטעת לפני זה, לפינתנו, הקבועה בתוכנית, למה השמאל מאפן? כי... איך זה עוד פעם השמאל? איך? אני אגיד לך למה. איך עוד פעם השמאל? הם היו אמורים להופיע בכנס פתח תקווה, תראה את בנימין, הבנתי שהילדים המלעוני, מה זה, ארורים? מישהו פה יודע על זה? עם פרחי ירושלים באים לשיר לנאשם בפתח תקווה, שיר הלל למושחתים, אל תחמיצו, מפגיני... אבל ביבי לא בפתח תקווה. מפגיני בלפור מתכוננים לבוא גם, זה יהיה ואחרי זה... תראות... תראית השנייה עוד פעם, זה היה שם תאות פה. עוד פעם, כן, שימו עוד פעם. כן, צבי, מה הבעיה שלך? איך לכם זה צבי? על המפגיני... שימי לב לה, שהם אפנים, שהם כאלה חמוצים, כן? מתאוננים לבוא גם, כאילו. כל היום מתלוננים, לא מתכוננים, רק... לבוא מבחינתם זה להתלונן. ואז הצליחו לבטל אותם, כי אסור לילדים להשתתף את תעמולת בחירות. ושוב אני חוזרת, צבי סוכות, גם אצלכם בגבעות כולם כאלה מאפנים. או שזה רק... מעריצים את ביבי, מעריצים את ביבי. תראה, ההבדל הוא שאצלנו, גם אם אנחנו נפנה לרשויות על הדבר הכי מוצדק בעולם, יברטו אותנו מכל המדרגות, זה לא משנה בכלל, הרי בגוש חצי. רוצה סיפור מצחיק על הגבעות, אם כבר גלשנו פה בנושא. אני מכיר מי שהייתה נערת גבעות, היא השתנתה, היא בחורה מדהימה, לא משנה. היא בחורה מדהימה. למרות שהייתה מנערת גבעות. לא. אתם כבר... למרות שהיא עשתה שינוי. לא, עשתה שינוי לטובה, כן, זה היה שינוי לטובה. כן, כן. בגיל 16 אתה לא צריך לשכב על איזה תרד. אם הבת שהייתה עושה את זה, שתעשה משהו. לך, היא לא תעשה את זה, היא תמר, בוא. היא אבל הייתה צעירה, הייתה בת 16, את יודעת, שמה שילדות צעירות עושות בפלאפון וזה, אני יודע, וואטסאפ. ולא היה שם קליטה. אז לפעמים היא הייתה יורדת מהגבעה שהיא הייתה בה, נעמדת באמצע הכביש, מרימה איזה אבן שיבוא ערבי, ואז עוצרת אותה המשטרה, למה? כי יש וי-פיי טוב בתחנת משטרה. בחיי. זה מה שהייתה עושה. פור מזעזע בעיני. אני כן רוצה להגיד משהו על ביבי. אולי זה כי אנחנו מאפנים, אני לא יודע. אני רוצה להגיד משהו על ביבי, חבר'ה, משהו שנייה אחת ברצינות. סוציולוגים וכל מיני מנתחי אישיות וכו' וכו', אבישי בן חיים למיניהם, מנתחים למה התופעה הזאת של נתניהו כל כך תפסה, ולמה ישראל השנייה, והכל נכון, ובאמת זה טוב לסוציולוגים ולהיסטוריונים למיניהם. יש גם כן עוד אופציה, שהוא פשוט באמת טוב. זאת אומרת, נכון, יכול להיות, לא יכול להיות שמעריצים אותו כקיסר. למי אתם תשאירו שיר תהילה? אתם מחליפים את... לא מנהיגים, עזוב. שהאופוזיציות שלכם, את ראשי מפלגות האופוזיציה המעניינות שלכם. אמריקות. כל פעם, כן. זו בעיה בפני עצמה. למי תכתבו שיר? ואנשים שנבחרים אולי הם גם בעיה בפני עצמה. אגב, הם לא נבחרים, הם ממליכים את עצמם, וזו עוד בעיה. אבל גם לא צריך להמליך מלכים ולהפוך אנשים לאלוהים. אני אגיד לך משהו, החיה הכי נדירה... אלעד, החיה הכי נדירה היום בגלובוס, זה שמאלני שמבסוט על מה שקורה. כל הזמן, המתעוננים הזה, זה נכון. למה? כל הזמן הקוטריות. אני לפעמים מבסוט. החמוציות הזאת. כן, שאתה פה. אפשר להיות... אבל זה תופעת נגד, אי אפשר לבטל את זה ככה. שלום לכולם, מאחוריי נמצאת תחנת גלי צהל. האיש הכי חזק בגלי צהל זה יעקב ברדוגו, הקומיסר של נתניהו בתחנה הזאת. הוא מחליט מי ממונה איפה ולאן. ואני רוצה להגיד לכם, שהאיש הזה גם צריך לפרגן לו. הוא קורא לעצמו איש תקשורת, הוא עושה שימוש נפלא באוצר המילים המוגבל שיש לו. והגיע הזמן שנשנה את המצב הזה. זה לא יישאר רק בגלי צהל, זה ילך לכל כלי התקשורת האחרים. פליישי, תראה איזה איש, הוא פשוט נעמד, גלץ מאחוריו בשיא הזה, רואים מאחורני את המרפסת שעליה עמדתי ונפנפתי למפגינים של הדגלים השחורים שבאו להפגין נגדי. אני מרגישה באמת כאילו, זה כל כך יפה, חבל שלא פגשתי אותו. מה? תמונות מבית. כן.
נדמה לי שהקטע, אני עוד לא לגמרי ספקתי את כל הערכים הימים, שצריכה להגיד שאם מישהו ימני היה אומר לסגור את גלץ או להעיף את רזי ברקאי, וואי, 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 מה היה קורה? לא, זה ככה עשיתי נכון? לא, אבל פה זה יותר חמור, אני מצטער. כן? עם החיוך על הפנים, כי זה באמת, זה ביזר, זה מתחום הביזר, כן, בוא נגיד את האמת, אבל נתייחס לזה כאילו זה לא... אלי אבידר הוא מתחום הביזר. לא, זה אירוע מתחום הביזר, בסוף יש פה... אלי אבידר הוא לא איש שמאל. חבר כנסת ישראלי, אל תדאג, אנחנו ניגע גם בזה. אין בעיה. יש פה חבר כנסת, חבר פרלמנט ישראלי, שהולך לתחנת רדיו צבאית, לא צבאית, תזבי, זה עוד פעם, מסית במים. אבל הוא עומד שם, ומקליט סרטון שבו הוא בז ברמה האישית, עם אוצר מילים מוגבל וכולי, לעיתונאי ישראלי, ואומר שאנחנו נפסיק את הדבר הזה. עכשיו, אם זה היה משהו כזה באוויר, זה מישהו, זה מפלגה לא חשובה, סבבה. למה? איפה זה כן קשור לשמאל? כן, זה סופר שמאל. הם מוכנים לשבת איתו בממשלה. עכשיו, אנחנו ישבנו איתו תמיד, הוא היה ימין, אני מודה. אבל הם, בשביל להכשיר, בשביל להעיף את ביבי, אין שרץ שהאנשים האלה לא יכשירו כל המבטים אליי. תקוף נון תמים, כן, זה פשוט מוציא אותי מדעתי, ליברמן. איך מרץ לא בא ואומר עם האיש הזה, אנחנו לא יושבים... יש את דברים שאמרתם. זה יותר גרוע, זה יותר גרוע. זה פשיסט, זה פשיסט. זה איש פשיסט. אני אספר לך את הסיפור מנקודת מבט אחרת. אני עבדתי באמת עם תמר זנדברג, שהיא הייתה הראשונה שהורה לפני 3 שנים, אני מאחלת לליברמן לא לעבור את אחוז החסימה, וזה פשיסטים וזה גזענות וכולי, אבל אם... צריך לעשות ממשלת מרכז שמאל, וזאת הצפרדע שצריך לבלוע, אפשר לבלוע את הצפרדע הזאת. ואז באמת תקפו את זנדברג, איך היא מעיזה וכו' וכו', והיום הוא בממשלת החלומות. אז לפעמים אפשר, אפרופו שמה שאמרת אמר זנדברג, לא כל שחור ולבן, אפשר גם... זה שחור. נראה גם לקבל גם אותו. זה שחור. נצא גם לשמאל וגם לימין. אפשר לפעמים להגיד, האנשים האלה פסולים, הם מושחתים, הם זה, מותר לפעמים לעשות פשרות בשביל להרכיב אבל השמאל הוא אחרון, אבל לא צריך לחבק אותם. שאם אתה אומר, אנחנו בלי חרמות, האנשים האלו מושחתים ופסולים, אבל אני לא... אני לא אומר אנחנו בלי חרמות. אבל אתם נוסעים את רגל החרמות. לא, לא בלי חרמות. אתם נוסעים את רגל החרמות. רגע, אלעד, אלעד הפסקה. באיזה עולם מרץ מוכנה להכשיר בן אדם שלשיטתה הוא פשיסט, וגזען על גבול הנאצי, ואנחנו רואים מה הוא עושה. ואת ליצמן אתם פוסלים, את דרי אתם פוסלים, את נתניהו. רגע, שנייה. ולעדיפה אותו על פני נתניהו. באמת, כמה לא הוא בא. אבל זה לא על פני נתניהו, זה לא להכניס את אביגדור ליברמן לראשות הממשלה. יש כאן משפט שפספסנו, ולדעתי חבל שפספסנו את המשפט הזה שהוא אומר, כי הוא אומר, חבר'ה, כל החילונים, 160 אלף חילונים שלא הצביעו, תבואו להצביע. רגע, ואז מה? כי הוא אומר, זה קורה גם בכלי תקשורת אחרים, זה מתחיל בגלץ, זה יגיע לכל המקומות, בואו להצביע. ואז מה יקרה שכולם יבואו להצביע? מה, נחוקק חוק שאסור לשדר את ברדוגו בכל כלי התקשורת? לא, את כל הימנים, לצבעי, לא. אסור לשדר, מה, ברור שזה שטויות, ימנים. ברור שזה לא, שטויות, ואני מאחל, הנה, מפה, זה לא ברור שזה שטויות, זה לא שטויות. בני גנץ גם כן אמר, ממש לפני שהוא יוצא, בואו נסגור את גלץ. עכשיו, כפתא, יש שם יותר מדי ימנים. אני שמח שפה, בפטריוטים ערוץ 20, מגנים על זכות קיומה של גלי צה"ל. לא, אני חושב שצריך להשאיר אותה, ואני בעד גיוון בתקשורת. אבל לעניינו של ליברמן, בסופו של דבר, יש הבדל, נתניהו, ראש ממשלה, יש הבדל במפלגה אחת ספרתית, כסף חודף בממשלה, לבין ליברמן כראש ממשלה. לליברמן יש 6 מנדטים, לליצמן יש 6 מנדטים. מאחל לו לא לעבור את אחוז החסימה. את ליצמן אתם פוסלים, ואת ליברמן לא. זה הסולם הערכים שלכם. בגלל שאין פה עקרונות, יש פה הכל, איפה אתה משיג יותר כוח ויותר קואליציה, הידעתם? הגיע הזמן לפינתנו מי צייץ? לא ידעתם. מי צייץ? כן, יש לנו כזה סכסוכים במשפחה. כן, כן, ינון מגל, נראה לי שמה ששרקי, יאיר שרקי רצה לומר, הימין הוא כזאת משפחה קטנה, צפופה, ואני אספר לכם. קשה לך נפשית להקריא את הטוויט הזה, אני רואה. לא, כי אני אומרת, אני צריכה להסביר את כל האירוע לפני כן. מה שהיה היה התחקיר המטלטל של... אורי מיסגב עומד, עיתונאי הארץ, שעומד בשדה התעופה וסופר מגבעות וכיפות שחורות. ואילן לוקאץ' עשה מזה כתבת תחקיר שהתבססה על תחושה של שני העיתונאים ועל דומיננטיות חרדית. ויאיר שרקי ישב באולפנו של רפי רשף, ולדעתי באלגנטיות יפהפייה. מאוד יפה, מאוד מרשים. שהוא אמר שחברי הכנסת... הוא לא רצה לדבר על קולגה. לא, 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 הוא עשה דברים הרבה יותר יפים. אני פה רוצה לפרשן אותו, אי אפשר להקרין את הקטע הזה, אבל אני הרי אומן. שואלים, הוא מספר על זה שחברי הכנסת החרדים לא היו מוכנים להופיע בערוץ 12. ורפי רשף שואל, איפה הם לא היו מוכנים למשהו כזה? והוא אומר לו, שרקי,
הם לא מוכנים להופיע בערוצים שמפרסמים תחקירים שקריים עליהם. שבזה הוא אמר את זה בצורה כל כך יפהפייה. שאחרי זה מקלב הופיע בשש. כן, ואז רפי רשף אומר, מה? כן, זה בוועידה, ואז רפי רשף שואל אותו, אבל זה היה תחקיר מטלטל, והוא גרם לפתיחת השמיים, סליחה על זה, שטלי מטלטל. פשוט זה חזק ממני. הוא לא אמר את זה ככה. ואז שרקי אומר לו, זה היה מטלטל לכל מיני כיוונים. באמת, קלאס ובוז זלזול והתנסות, זה היה יפהפה. ואז רפי רשף שאל אותה, אתה רוצה להרחיב? ואחרי זה שעמית סגל שמסתבר ישב שם אמר שם, הוא יסביר, כי רפי רשף אמר, לא הבנתי, ואז עמית סגל אמר לו, הוא יסביר לאט ואתה תבין מהר, שזה גם היה טאץ' מאוד יפה. ואז יאיר שרקי אומר, עדיף שלא. אני חושבת שזה היה איזה סוג של עבודת גרזן שבוצעה כולה במזרקי רעל, דקים מן הדק, וזה היה מהלך ממש ממש יפה. מה שפתח איזה דיון שהוא כולה במשפחת נישואי הקרובים של הטוויטר, האם שרקי היה צריך להגיד להם, אתם שקרנים ורמאים ואני שונא אתכם ותראו כמו שאילן ברלה, אתה חרדי, אתה עם כיפה שחורה, אתה עכשיו נחתת במטוס מלא חרדים, תסביר אתה. קודם כל, לגבי המטוס מלא חרדים, חשוב לי להגיד, למרות שתכנו את התחקיר הזה, אבל מי שעשה את התחקיר הזה ומי שהזדעזע שמגיעים כל כך הרבה חרדים מטיסות מניו יורק, פשוט לא טס לניו יורק גם כשהשמיים היו פתוחים לגמרי. כל מי שטס לניו יורק בטיסות אל על ובכל טיסה אפשרית לופטנזה ולא משנה. אני שואלת עכשיו על הריב בעיני עיתונאים. אני רוצה לומר... לא, זה אני יודע. לא, כי אנשים לא מבינים כמה התחקיר הזה היה מגוחך. מגיעים המון חרדים מניו יורק, כי רוב האנשים שטסים מפה לניו יורק בכל טיסה אפשרית, חברים, הוא לא מוכן לדבר על סיסוך העיתונאים. באת על חבות כאילו, מה? כן. אני פה נכנסת פה לריב את... אחי, אני ביום חמישי, היום שלי נגמר עוד מעט, זה כל מה שאני מחכה לו מיום ראשון, אתה מחזיר אותי ליום ראשון? נשמה, לא הייתי פה להגיב על זה, נו. לא, אבל אני אומר באמת, בסופו של דבר... לא, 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 אתה, את ההזדמנות שלך, את מיצית, כן. לא הייתי אומר שאני חלק מהמשפחה הזאת, אבל אני מכיר... רוב רובם של האנשים האלה באופן יותר קרוב, פחות קרוב, עבדתי אצל חלקם. אבל למה הם רבים כל הזמן? תראי, יש דברים שאני לא יכולה לומר בערוץ 20, okay. אבל בוא נגיד שרמות מסוימות של טסטוסטרון מעורבות בדבר הזה, ובלי קשר, הטוויטר יש לו באמת איזו יכולת להוציא מהאנשים אמוציות שהם לא יוציאו במקומות אחרים. אז זה שאני ממליץ פשוט לצאת קצת מהטוויטר, לנשום קצת אוויר, ולהפסיק לריב בתוך המשפחה, כי זה לא טוב. נכון, כמה עיתונאים ימנים של... ברלה, לא, לא, לא. ברלה, אני שמה אותך עכשיו בפינה, כי אנחנו רצינו לדבר על סכסוך תקשורתי, ואתה רצית לדבר על חרדים. אתם בתוך הברנג'ה עדיין. נכון, ועכשיו הגיע הזמן פרסומות, ואתה תחשוב בפרסומות טוב טוב על מה שעשית. וחזרנו, ועכשיו יש לנו... מה יש לנו? יש לנו. משהו יש לנו. בוא נראה את הדבר הזה שיש לנו. אירוע חריג במהלך אימון ניווט בדד של לוחם בחטיבת הקומנדו הימי. חייל נפצע בפניו ונשקו האישי נחטף הלילה לאחר אימות פיזי בשפרעם עם שני חשודים, ככל הנראה, ערבים ישראלים. כן, איתמר, מה שהיה מעניין שם, שהם מסתבר, הם תקפו אותו, חטפו לו את הנשק, חייל ביחידת עילית, ואז הוא לחץ על כפתור מצוקה. כאילו זה ההדק, אמור להיות לא, לא, לחצן לא, מצוקה. לא, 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 דבר ראשון, כן. הלחצן מצוקה הזה, זה לא שהם מסתובבים עם לחצן מצוקה אם מישהו תוקף אותם. אתה הולך okay. לניווט, ניווט בדד. כן. אוקיי, יש עליך צריך לזה, תשיב כן. מיקום כזה קוראים בדד. לזה. אם אתה פתאום נופל לבור, לא יודע, איזה כלב נשך אותך, איזה משהו ואתה צריך, אתה לוחץ עליו, זה מציל חיים, כן? זה לא... לא, אני לא עושה שזה מלחת המצוקה. אני נפלתי בזה פעם אחת, אני אגיד לך איפה. את זוכרת שהיה את החייל הזה שצילמו מישהו זורק עליו בקבוק עבירה והוא לא ירה בו? כן. תפקוד לקוי מאוד. אבל בסוף מדובר פה באדם שהוא לוחם, שאנחנו גם לא מבינים את הסיטואציה לגמרי, גם בטח פה אנחנו לא יודעים איפה הם תקפו אותו ואיך, ולוחמים עושים טעויות לפעמים. והם לא קלים עם האצבע על הדק במקרה של הבקבוק תבערה, חבל שהם לא היו, אבל פה במקרה הזה הוא בתוך שטח ישראל, אנחנו באירוע קצת אחר, בואו ניתן לו קצת קרדיט. עדיין האיש הזה קם אתמול, הלך בלילה בטח עם משקל מאוד גדול על הגב, מרחק מאוד גדול,
כן? בשביל לשמור עלינו. אני חלילה לא מזלזלת פה. לא, אני לא אומר עלייך. שראיתי היום כל מיני אנשים שאומרים שהיה צריך להעיף אותו, ואת... אני תוהה עם חלק מהחינוך הצבאי, צבי, זה שחיילים יפחדו מתגובה יותר לוחמנית, מחשש שכולם יהיו לאור עזריה או אריה שיף או כל מיני דברים כאלה. על זה אני מדברת. זה הסיפור, ואני פה מסכים עם פליישמן, כי בסוף הכי נוח לאנשים, בטח בטוויטר שדיברנו עליו, לרדת בסוף על החייל הספציפי בקצה, להגיד, הוא לא תפקד. כן, זה התכוונתי. ליפול עליו, זה הכי נוח. ובסוף יש פה מטריה שלמה שמובילה כמעט את כל צהל המקום הזה, כי מפחדים, כי הוא יודע שאם הוא יראה, הוא יכול להיכנס לכלא, מי יודע מה יקרה איתו, ולא בטוח שהוא יקבל גיבוי, הוא יודע שאם הוא יפקיר את הנשק, קצת יצעקו עליו בטוויטר, אבל הוא יחזור הביתה בשלום, ככל הנראה, כי הוא מבין שהם לא באו להרוג אותו, ולכן זה קורה. אולי הם לא באו להרוג ולא זה, ואפשר לצאת מרוב לנפגעים. מי שבא לגנוב נשק, גם אם לא בא להרוג. נשק אם לא להרוג, מה אתה עושה? אני חושב שאם אפשר לסיים אירוע, ללא נפגעים. לא, בוא נשים את הדברים במקומם. אגב, גם מי שמתקרב לאקדח של שוטר הוא בן מוות באותו הרגע, הוא מסוכן. אגב, זה גם אירוע לשיחה באש. אני חושב שאפשר להסכים שמוטב, שאם יש אירוע שאפשר לסיים ולא נפגעים, מוטב שהוא ימות. מה זה גנבת נשק? זה לא גנבת ארנק. לא באו לגנוב לו את האשראי. אני לא אומר שזה מסער לגנוב נשק. לא צריך כל דבר איזה. היה צריך להרוג אותו. אם מוטב שאירוע שיכול להסתיים ללא נפגעים, יסתיים ללא נפגעים. הסיום המיטבי של האירוע הזה, אין דבר כזה ללא נפגעים. שניהם מתים על הרצפה. שאפשר לסיים ללא נפגעים. אתה חושב שזה טוב? להסתיים עם נפגעים, אלעד. מה, אני חושב שטוב למה הם גנבו את הנשק? לא ימותו, כן? למה? אם אפשר. למה בן אדם גונב M16 בשביל מה? בשביל... להרוג אחרים. כן. בסדר. גם בלי זה זה... ואם אפשר להימנע מלהרוג, מותר. הוא רוצח. הוא רוצח. בסופו של דבר, אגב... הם גנבו את הנשק בשביל להרוג מישהו. גם בלי הנשק. ואם לא הצליחו להרוג... ולא נהרגו, מוטב! זה הכל! אבל גם בלי הנשק, אם קופצים על חייל שירה בהם, בלי נשק, בלי לחטוף לו את הנשק, בלי לקחת לו את הקומטה, מה זה משנה מה? אם ערבים קופצים על חייל, ואם האירוע יכול להיגמר ללא מוות, אין דבר, אין דבר כזה, לא ללא מוות. האירוע הזה נגמר למוות. רגע. אני אגיד משהו ברור. לוחם במצב כזה, המשימה היחידה שלו, לוחם, בצהל, להרוג את שני האנשים האלה. עכשיו, אני לא יודע, אולי הוא לא יכול, אבל ברור שזה כישלון מבצעי, הם שניהם היו צריכים לסיים עם כדור בראש על הרצפה. זהו, אין משהו אחר. אתה יודע מה, יש לי פשרה, עם כדור בברכיים ובכתף. אז זה, א', קודם כל, יש הוראות פתיחה באש, לא יש הרי יורים לראש. הם נפלו עליו וחטפו. לא יש הרי יורים לראש. אבל לא, אני אומר, אני להפך, מפרגן. אני מתייאשת מהשמאל, דני, מה? אפשר להתייאש, כל הכבוד. כן, אתמול בבוקר הגעתי לחקירה, אליה הוזמנתי בתחנת מעלה אדומים, תחנת המשטרה שם, ולמרבה הפלא חוקרים אותי על ציוץ בטוויטר שנכתב יום אחרי הרצח של אהוביה סנדק, ובו כתבתי, שמתי סרטון של חוקר מימר שי שמגיע לזירה של האירוע, ומחייך, מישהו אומר לו, מה אתה, מה באת לעשות, אך פה רצח, והוא מחייך לו. כשכל אדם שמה של האנשים רותח, וכתבתי אלה הפנים שלי, אמר שי, החוקר זה וזה, מגיע לסירה. צבי, מה שאלחנן גרונר מתאר פה, זו פרקטיקה שהיא נפוצה באזור שלך, של ימר שי? תראי, אלחנן הוא חבר, קודם כל חבר טוב, מגיל 14, גילוי נאות, באמת חברים ממש טובים, אבל המיקוד באירוע הזה הוא קודם כל שהחקירה שלו הייתה לא חוקית. היא לא חוקית, והוא גם אמר להם את זה מקודם, כי כשהזמינו אותו לחקירה, ואלחנן הוא יודע שהוא לא עסוק בשום דבר פלילי, הוא ניחש, כי הרי פרקליטות פנתה לטוויטר שיסירו את הציוץ שלו בזמנו. והוא פונה אליו ואומר להם, חבר'ה, שאתם הוצאתם את הצו איסור פרסום על השם של השוטר, זה היה שבוע אחרי שאני פרסמתי את זה בטוויטר. הם ידעו את זה, הוא אמר להם את זה גם בטלפון. הוא אמר להם בטלפון, אתם מזמינים אותי לחקירה על משהו שאין לכם שום סמכות. עכשיו, חוץ מזה, הם צריכים לבקש אישור מאחראי, לא זוכר בדיוק את התפקיד של מי שצריך לתת להם את האישור כדי לפתוח בחקירה. משנה לפרקליט המדינה, שהוא צריך לתת להם את האישור לפתוח בחקירה של עיתונאי, הוא מחזיק תעודת לעם, לא קיבלו את האישור הזה, וחקרו, גם לא בעל פה אגב, וחקרו אותו על הדבר הזה, וזה חרפה ש... רגע, אגב, כל עיתונאי השמאל... למה חרפה? איפה הוא גר? א', זה לא נכון. לא שתקו. נכון, כי לא ראיתם את זה פה בשום מקום חוץ מערוץ 20. חוץ מערוץ 20... אני ראיתי את בר... לג'וש בריינר. אני ג'וש בריינר, ואני ראיתי את בר פלג בארץ מתבטא על זה. בטוויטר זה נחמד. איפה? לא היה חוץ מערוץ 20, זה לא היה בשום מקום. אם היו חוקרים את ג'וש בריינר בצורה לא חוקית, זה היה פותח מהדורות. לא יודע אם פותח, זה היה נמצא בכל המהדורות הגדולות. אני לא יודע אם זה היה פותח. עיתונאי מייצר. זה לא מעניין אף אחד. זה הסיפור. הפרקטיקות האלה של המשטרה, וזה לא פעם ראשונה שהן משתמשות, זה אין פסולות, אין רעות. השאלה את מי זה מעניין. מה שקורה פה זה שהמשטרה באופן סיסטמטי
נוקמת באנשים שמפריעים לה. בצורה לא חוקית. זה, אתם אולי לא תאהבו, אבל ראינו את זה גם בבלפור. אנשים שצילמו שוטרים עושים דברים לא בסדר, או צייצו נגדם, יום אחרי זה הוזמנו לך. זה גם לא בסדר. על אחת כמה וכמה כשמדובר בעיתונאי. חד משמעית, אתה צודק בכל מילה. אני לא מכיר סיפור של עיתונאי שנחקר בצורה לא חוקית. אמרתי, חד משמעית, אתה צודק בכל מילה. אבל בסופו של דבר, גם כשעשו את זה מפגינים בבלפור, זה לא בסדר. הפרקטיקה... פליישמן רוצה להגיד משהו כי הוא זוכר, אני מרגישה שהוא זוכר משהו. צריך לדבר על הנקודה שהמשטרה נוקמת באזרחים. צריך לדבר על הנקודה הזאת. כן. למה לא מדברים על הנקודה הזאת? אני אמרתי שצריך לדבר על הנקודה הזאת, גם כשזה היה בבלפור. לא, כשזה היה אמיר אסכל נעצר. שזה עיתונאים. בדיוק. אמיר אסכל נעצר אחרי שמשך חודשים, הוא אמר, צריך להסלים, היינו נחמדים מדי, צריך לעשות זה. עצרו את אמיר אסכל שלנו. הוא הפר חוק במהלך הפרת חוק. נכון. אבל זה, אתה יודע, הוא לא עיתונאי באמת. הוא בטח גר איפה, הוא גר על איזה גבעה, איזה מאכל, איזה משהו. וזה בדיוק הנקודה, אגב. זה בדיוק הנקודה. אני מדבר על טקטיקת הנקמה. ההתייחסות, תקשיב, ההתייחסות של השמאל... זה לא מעניין אף אחד, זה הסיפור. ההתייחסות של השמאל לאנשי תקשורת ימנים. ההתייחסות של השמאל לאנשי תקשורת ימנים. כל פעם שיש איזה, לא יודע, סמי עיתונאי באיזה זה, העיתונאי והפובלציסט והזה וכולם. אבל כן, לוקאץ', כל מיני כאלה תחקירת. הם תומכים בזה. מי תומך? הם תומכים בזה, אנשים. ברור שקרה לי שמגיע עיתונאי רציני. כל אחד שלא הכניס את הדבר הזה על הדיווחים שלו, תומך בזה. עם סיפור עיתונאי. אבל בוא, אני ראיתי... רגע, עיתונאי הארץ התייחסו. בטוויטר, בטוויטר. בוא נסביר מה קרה פה עוד פעם, מי שלא ידע מה קרה כאן. שמסקרים את התחום. שוטרים. שוטרים. במדינה דמוקרטית. זימנו לחקירה שידעו שאין בה כלום. הם ידעו, כי הם התכתבו עם הבן אדם, אוקיי? שידעו שהם צריכים לקבל אישור ולא קיבלו אישור. זה לא פעם ראשונה. ולא קיבלו אישור. אז מה? הבעיה שרק אני ואתה מדברים על זה. אז כשאני רואה שמישהו מנסה להסתיר משהו, אני יודע שהוא מסכים איתו. זה מה שאני יודע. כי זה לא מישהו בברנג'ה, אז הוא לא עיתונאי באמת, הוא לא יש תקשורת באמת. הרי חופש הביטוי וחופש העיתונות וחופש התקשורת זה עד לגבול מאוד מאוד מסוים, וזה הסיפור פה. לא, זה בגלל שהוא לא עיתונאי פשוט, אני אגיד לכם, גורנר. צריך להגן על התקשורת עד לברדוגו. ראיתם את הגוזמבות? זה עיתונאי? לא, זה פרסומות. ועכשיו פטריוטים, תנו בראש ותראו לנו מה אתם יודעים. יאללה, טקטק. הסגר נגמר ועכשיו האביב בפתח. יצאו לטייל. השמיים עוד לא פתוחים, אבל גם כשיפתחו, בואו לשומרון, בואו להרים ליד. יש הרבה אטרקציות, הרבה מקומות יפים, הנופים הכי יפים בארץ, ערים גבוהים, הר עיבל, זה שורש ההיסטוריה היהודית. תבואו לטייל, יש את סבסטיה, בואו אלינו, בואו לבקר, לא תתחרטו, גם אין פקקים. אז מאירועי השבוע בהר הבית, צעיר יהודי שעלה להר הבית בקבוצה וראה חבר'ה שם ערבים שמשחקים כדורגל, העיר לאחד מהשוטרים, שיש שם ערבים שמשחקים כדורגל במקום הכי קדוש, נעצר במקום. עוד צעיר שהגיע להר הבית בעוונותיו עם תפילין נעצר, ומדריך של הקרן למורשת הכותל, מורשת הר הבית, סליחה, לא הורשע לעלות עם הקבוצה שלו למחרת, גם הוא עוכב בכניסה להר הבית. נראה לי שהגיע הזמן כבר לריבונות יהודית בהר הבית. טוב, אני אתמול פגשתי מישהי שאני מעוניין להינסה לה. אני לא יודע איך קוראים לה, או מאיפה היא באה, או מה עשה בחיים, או בת כמה היא, אבל אני יודע שאני מעוניין להינסה לה. אני לא יכול להראות לכם אותה, אני מציע לכם ללכת לראות ביוטיוב, איפה שאתם לא נמצאים, את הקטע של הבחורה אתמול בתוכנית של אורן וייגנפלד. תראו איך אני מתרגש, אומרת רק ביבי. באמת, לא תצטערו, אני לא יודע מי את, אבל תנסי לי. דיברנו פה על אלימות משטרתית, אז צריך להגיד שבשבוע שעבר בהפגנה נגד האלימות והנשק בחברה הערבית הייתה אלימות משטרתית מופרעת כנגד הציבור הערבי. חבר כנסת ספג כדור גומי, גם ראש העיר אום אל-פחם ספג כדור גומי. מחר בשעה 12 בצהריים תהיה הפגנה של הציבור הכללי באום אל-פחם, גם נגד הפשיעה בחברה הערבית וגם נגד האלימות המשטרתית. חשוב לבוא. למה שמאלנים מאפנים? כי זה הפגנה מול מה, זה חשוב! אולי צופי ערוץ 20, אולי צופי ערוץ 20, יבואו בהמוניהם. אני בטוח שגם צופי ערוץ 20 נגד אלימות משטרה. נכון. אבל לא בואו, אוקיי. עכשיו, פרשת השבוע, פרשת כתיסה שאנחנו מכירים אותה, אפילו אנחנו עגלות הריקות, בגלל שבפרשה הזאת יש את חטא העגל. אפשר לדבר על כל כך הרבה דברים שקורים בפרשה הזאת, אבל יש שם כמה דברים. אחד, כשמשה מתוועד עם הקדוש ברוך הוא על הר הבית, הקדוש ברוך הוא אומר למשה,
תשמע, קורים שם דברים, הם הולכים לסגוד לעגל זהב, אני בודק שאתה בודק אותי שאני לא טועה. עכשיו, משה מבקש ישר את שאלוהים מסלח לעם ישראל, כי יודע שהם קצת שמאלנים. ואכן, יש שם שיחה, אבל כשמשה רואה את זה, הוא מתחרפן אפילו יותר מאלוהים בכבודו ובעצמו, ואיפה שהוא ביקש רחמים, הוא משהו 3,000 איש מתים מזה, אבל זה לא הסיפור. אחרי שמשה כועס וזועם, ושורף את עגל הזהב, ואז הוא עושה דבר מאוד מאוד מוזר, הוא מכריח את בני ישראל שסגדו לעגל הזהב, לשתות את האפר של הפסל הזה. ואז השאלה היא, למה? הרי זה עבודת אלילים. למה אחרי שאנחנו מבערים את זה, דרך גם שריפת עגל הזהב, וגם אחרי שאנחנו בני לוי הורגים 3,000 איש, וזה אומר, תשמעו, אתם יודעים, יש בכם את הדבר הזה, את היצר הרע, אי אפשר להוציא אותו מכם, אלוהים יודע את זה וגם אני יודע את זה, אז לפחות שזה גם יהיה במערכת שלכם, שגם אתם תרגישו את זה פיזית, זה כאילו האדם והחטא שלו והנטייה החוצה הם תמיד קיימים שם, ולכן צריך לשתות גם את הגועל הזה, שלא רק תראו את זה, אלא שגם תרגישו את המרירות של זה. עכשיו הולכים הביתה. כי יום חמישי ומחר שישי, ויש לי את הדגים, ויש לי את החמין. אז לא הולכת להפגנה באום אל פחם? כן, ומחר יש הפגנה באום אל פחם, שכמובן... אני יהודיה, אני מבשלת לשבת. אז שבת שלום, ותודה רבה לכם, וניפגש בשבוע הבא.